בסרטון הבא אציג את הפתרון שלי לתרגיל שנתתי לכם על ההשוואה בין משל כבשת הרש למעשה דוד ובת שבע, ובחלק השני אציג שיקולים פדגוגיים להוראה של השוואה בכיתה. דבר ראשון אני רוצה להגיד שהטבלה שאתם רואים לפניכם היא הצעה אחת להשוואה. יכול להיות מאוד שאתם עליתם על נקודות שאני לא הצגתי כאן, אבל עשיתי את זה רק כדי להמחיש כמה דברים מעניינים. אחד, אנחנו רואים כמה סוגים של קשרים בין משל לנמשל. הקשר הראשון הוא קשר די ברור, שאנחנו יודעים מה המשל ומה הנמשל. למשל, האיש העשיר הוא כנראה דוד. לא סביר שיש פתרון אחר. אבל יש מקרים שבהם אנחנו לא כל כך יודעים על מה המשל מצביע. למשל, יש את הכבשה. בהתחלה אנחנו חושבים שהכבשה היא בת שבע. הרי האיש העשיר לוקח אותה בדומה לדוד שלוקח את בת שבע. אבל בסוף הורגים את הכבשה. דוד הורג את אוריה, והאיש העשיר הורג את הכבשה. ויכול להיות שהכבשה היא או אוריה או בת שבע. דבר שני שיש, לפעמים מופיעים דברים במשל שלא מופיעים בכלל בנמשל. למשל, יש את העניין של תיאור הקרבה בין העני לכבשה. כתוב בפיתות אוכל וכו'. תיאור היחסים הקרובים האלה לא נמצאים בנמשל. לא ידוע לנו בסיפור מה היחסים בין בת שבע לאוריה. עכשיו אנחנו נדון בשאלה מה הפערים ומה נקודות הדמיון האלה והנקודות המורכבות, מה המסקנות מהם. דבר ראשון, אנחנו יכולים לראות ההשוואה בין המשל לנמשל מדגישה את יחסי הכוחות בין דוד החזק לאוריה ובת שבע שהיו חלשים. פשיט, זו מסקנה ברורה. אבל שימו לב לעניין שיש פרטים במשל שיכולים לקבל יותר ממשמעות אחת. למשל הסוגיה של הכבשה שיכולה להתפרש גם על אוריה וגם על בת שבע. מה המשמעות של זה? לדעתי, שוב זה עניין של דעה אבל זאת פרשנות, הפער בין המשל לנמשל מדגיש את החטא הכפול של דוד. זאת אומרת, יש כאן גם לקיחה של אשת איש וגם הוצאה להורג, ששניהם חוזרים לעניין הזה של לקיחת הכבשה ושחיטתה. שימו לב שיש פרטים במשל שלא מופיעים בנמשל. גם על זה אנחנו צריכים לשאול מה המסקנה שנובעת, והמסקנה שלי היא שיחסי הקרבה האלה מהירים ומשלימים לנו פן שלא קיים בסיפור. הם מדגישים את העוול שנעשה לאוריה ואת הקשר העמוק שלו לבת שבע, שכנראה לא מופיע בסיפור. אנחנו יודעים שהוא לא מופיע בסיפור, אנחנו מניחים שאלו היו בעצם הרגשות של אוריה כלפי בת שבע. עכשיו נדון בשיקולים פדגוגיים. הדבר הראשון שאני רוצה לשאול זה למה השוואה היא אסטרטגיה כל כך מרכזית לניתוח נבואות ומשלים. דבר ראשון, עצם זה שאנחנו נותנים לתלמידים או לעצמנו לעשות השוואה, זה גורם לנו לשים לב לפרטים. אנחנו צריכים להתחיל להתעמק, אנחנו צריכים לחלק את המשל לחלקים ואת הסיפור לחלקים, וברגע שאנחנו עושים את החלוקה הזאת, אנחנו שמים לב לפרטים. יותר מזה, אנחנו שמים לב לפערים בין המשל לנמשל, דברים שקיימים במשל ולא קיימים בנמשל ולהפך. אנחנו שואלים למה ומה זה אומר ומה המשמעות של זה. ראינו שיש נקודות מורכבות שיכולים ללכת גם לכאן וגם לכאן. זה לא שיש יחס חד ערכי בין המשל לנמשל, לפעמים יש יותר מפרשנות אחת. וכל אלה מובילים אותנו למסקנות ותובנות עמוקות יותר לגבי המשמעות של המשלים והנבואות. מה שאני הדגמתי כאן זה על סיפור דוד ובת שבע, אבל אם תיקחו נבואות קלאסיות כמו יחזקאל ל"ז, חזון העצמות היבשות, אתם תראו שההשוואה בין המשל לנמשל גם שם יש פערים, גם שם יש נקודות מורכבות, והחשיפה של הדברים האלו יכולים להוביל אותנו ואת התלמידים למסקנות מורכבות ותובנות שבעצם מובילים ללמידה איכותית יותר. עכשיו אני רוצה לדבר על ההנחיות שנתתי בעצם, ואיך לעשות את זה בכיתה. דבר ראשון, כדאי לתת הנחיות כמה שיותר מפורטות, לפחות בפעמים הראשונות שתלמידים מתנסים בהשוואה. אז דיברנו על ערכו השוואה, ואז אנחנו מפרטים לתלמידים מהם נקודות הדמיון, מהם נקודות השוני, אבל אנחנו גם מפנים את תשומת ליבם לנקודות המרכזיות, לנקודות המורכבות. איזה פרטים יכולים לקבל יותר מפירוש אחד? אילו היבטים מופיעים במשל ולא מופיעים בנמשל, זאת אומרת הפערים, כל אלה אנחנו כותבים מפורש לתלמידים. ודבר שני,
מה המסקנות שעולות מתוך ההשוואה. זאת אומרת, אנחנו מבקשים מהתלמידים לא רק לערוך השוואה, אלא להגיד מה בעצם השגתי ומה אני מבין על הסיפור בעקבות זה שערכתי את ההשוואה. אז, מה המשמעות של הפערים והנקודות המורכבות? ובמקרה שלנו גם, זה באיזה אופן המשל מעיר על חטאו של דוד, ואת הגיבורים השונים, וכו'. עד כאן הסרטון.